חסרים חודש מביא להם בריחה. ולכן הם באים כל פורים וכותבים מצגה. גם המסורת לא כלל טוב. אחרי שהוא לא נבחר לפורמו, או אחרי שהיה חסר לו קוד אחד או שתיים, הוא ועדה אי או אי או אחרת, לא נותר לו אלא לשבת ולכתוב כמה מילים לנו, וככה הוא משקיע בדור העתיד. ותראו, עוד 15, 20 שנה אתם תראו אותו חבר גאה בוועדת שמיטה, שמתכנסת פעם בשבע שנים. ערן, זה לא אתה? טוב, אחרי שיאמרנו עם הבטיח, מילה אביום אתה. הנה, תקציר הקצר שנוכתר. ולכן אנחנו נשאר פה ונקרא את נגילה מההתחלה. בסדר, אני מסתרת, אבל יש שימוש מ... אז כמו שאתם יודעים, המלך הפרסי שלח מהודו על פוש 127 מדינה. בממלכה כזאת גדולה בטח נמצא סיפור אחד או שניים. לא זה, לא זה. הנה, זה הרחוב של הקשת. אני בוחרת לבית הערבה. מקום שלו פה. אנחנו התכוננו למגילה בשושן. אנחנו כבר מחופשים בעצם, אני, מלכה אסתר, המלך אחשוורוש, מרדכי היהודי והמן, בתשעת בניו. איך את מתכוונת? תשע. או אף פעם מניעה. כן, כן, כן. אבל איפה אנחנו נמצא סיפור כזה כמו במגילה? אל תדאגו, מגילה נמצא בכל מקום. על מה אתה אומר? סיפור גזרה, שכמעט נגזרה. ומה איתי? יש לכם סיפור על אחד כזו רגילה? נכון? יש? שיש לכולם? ואז בא איזה אחד מבטיח הבטחות מפה ומשם, שבקיץ אני אהיה המלכה. יש, יש. אבל כמוני, אין. רק שכמוני, אין פה אחד כזו אחד, אתה אולי בוא תיתן, אבל אין פה אף אחד. אני לא יותר
היה מרדכי עוזר לו למצוא אותם? הכל הפוך פה. אני מוכן לעזור, אבל אני לא מוצא פה אף אחד כזה. פרסית ראשונה. נו, אחרי ביטחון, פרסי, אחרי מחבים, פרסי, אחרי כדורגל, פרסי, אחרי הכתעות, פרסי, אחרי דיוק, פרסי, כמה כבר הגעתי לרגל אחת כבר? אחרי... עובד לך לבוא מצב? גם פרסי. וזה בספירה הראשונה. הסגן של יניב, פרסי. אם לא הבנת, ואם על המלך טוב יבוא המלך והמן, תדעו לכם שזה ממש לא מקצועי כל העניין הזה, התאריך נקבע מזמן, וכל פעם מתברדל. טוב, טוב, מה שתרצי, רק חצי המלכות. 75%, אני מבקש. מה זה? מה? אני חשבתי עושים עסקים, לא? אני באמת חושבת שזה עשייה. נארגן פגישה אצל זה, נו, מה קוראים לו? זה יועצים. אוי, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן, ועכשיו אני מביאה את הדוד שלי ולסגור עניין. תודה. הוא בנימה אופטימית זו, יעלו את הרכבת הערבה, ועכשיו הבנים יהרגו תשובתו לא נראה. יאללה, בנים! אני מתחיל לכם הביתה. טוב, אין גם לחץ על דחקנים, אני אשמח.
אם את לא מגלה לנו מה קורה כאן ועכשיו, אני עוזבת באמצע הצגה. זה לא נורמלי. חברים, יש בעיה. אני לא מסיח למצוא מלכה, מלכת אסתר בבית הערבה. טוב, אז זה אני התחלה. מה זה הערבה? את יודעת כמה פעמים ישבתי בשער העיר בשבילה? ברחוב אתה רואה כמוה עשרות, אבל היא חצי אולימפית, ללא סדקים, ללא נזילות. עסיסי, ג'וסי, ומה, יותר מזה? חמוד שלי, נו, אני זה עובדה מוגמרת. אתה בטוח? אני אסתר המלכה, ובקיץ אני אתן באחשוורוש. אני רוצה לנצל את זה שכולנו פה עומדים ולהקים בשיר קטן שכתב הוא נפל על הראש, הוא רוצה את זה שיר! עכשיו הוא משתובב לא, משהו קטן, לא משהו רגע, רגע אני רוצה... אני לא מרצה את זה וכולם מחכים לשנה